שאני גר ישנה אישה מה אתה מחפש אליי לחשה המופע החדש של הלהקה זה מופע שאנחנו עובדים עליו כבר המון המון זמן בערך 3 חודשים זה משהו שעוד לא היה לא אצלנו וגם לא בשום מקום אחר זה מופע שמשלב את הנגנים שלנו שהם בלייב, שזה גם מה שמיוחד בלהקה. שירים ישראלים במזרחית ורוק ישראלי, וגם שירי מסיבות כאלה באנגלית, וזה מערבב כזה, הכל ביחד. יש קטעים אלקטרונים שמלווים את כל הרפרטואר. לדעתי זו פעם ראשונה שזה קורה בצהל, וזהו, ואני מצפה לראות מה יהיה עם זה ואיך זה יתקדם הלאה. כשמתחילים לגשת לשיר חדש, קודם כל עוברים על זה הזמרים מסביב לפסנתר, משהו יותר כזה רק אנחנו. עוברים על זה, מחלקים את הסולואים, מה כן, מה לא, בונים את ההרמוניה ואת הקולות, משיבים את זה ממש טוב, ואז מתחילים את העבודה עם הנגנים. לרוב הנגנים עובדים במקביל אלינו, מתחילים את העבודה בנפרד, ואז מחברים את זה ביחד. אני עושה כאילו כיף לחיילים שבאמת אחרי שבוע או יום קשה, אתה יודע, מקבלים קצת איזושהי הפוגה מהיום או מהשירות, רגע, לשכוח רגע מהצבא, ובאמת לעשות להם כיף מכל הלב. כשאתה מרגיש שנגעת ושריגשת באמת, כשאתה, אם זה כמו בהרכב שאנחנו מרימים את הקהל והקהל נהנה מאיתנו וצוחק ורוקד, או אם אתה מגיע, מביא כאילו קהל עד למצב של כאילו בכי מרוב התרגשות, כשאתה מצליח לגעת ולעשות את החיבור הזה, זה שווה הכל.